לחיים שלנו יש לפחות שני רבדים. יש רגש, יש לב, יש מחשבה, ויש רובד מעשי. ואני חושבת שלנתק אותם אחד מהשני, זה לא נכון בשום הקשר. נתחיל דווקא מיחסים. אם אני חברה שלך, אוהבת אותך, אבל לא מוכנה לעשות בשביל זה כלום, אז זה חבל, זה חסר. אפשר לנהל שיחות נפש, אבל יש גם צד מעשי לכל דבר. אני חושבת שיש משהו בעולם הזה של תורה ומצוות, שהוא באמת מאוד כולי, הוא מכליל כל מיני היבטים של החיים. יש היבט של אמונה ושל מחשבה ושל... ויש גם היבט מעשי של... משהו שהוא יקר לי, אני משקיעה בשבילו. לא יודעת, זה כמו שאני מבקשת מבן הזוג שלי שיכין לי כוס קפה. ובסוף זה נורא מעצבן אותי אם הוא שם כפית וחצי במקום כפית. כי זה עקרוני, יש צד מעשי לחיים. ואני רוצה שהוא ידע לעשות בדיוק בדיוק איך שאני אוהבת, משתדלת גם להחזיר. אבל בסוף זאת אהבה. שיודעים להכין כוס קפה ממש ממש מדויק לבן הזוג. ובמידה מסוימת זה ככה גם בעולם של תורה. אנחנו רוצים מערכת יחסים, אנחנו מרגישים לפעמים, אנחנו אוהבים לפעמים, ונענים לציווי, נענים לבקשה. זה נכון שלפעמים יש לזה מחיר, יש לזה תחושה שאנחנו משועבדים לזה. אבל זה נכון גם על יחסים בין אנשים, ונראה לי ששווה את ההשקעה הזאת, כי זה סוג של הרגלים נכונים בתוך מערכות יחסים, להיענות לצרכים, להיענות לבקשות, ולא להפריד. אנחנו לא יצורים רוחניים, אנחנו גם יצורים רוחניים, אבל בטח לא רק. לא יודעת, לפעמים נראה לי שביחס לעצמנו אנחנו מאוד מאוד יודעים את זה. ברור שאני רוצה אוכל טעים ומיטה רכה, כלומר, יש היבטים גופניים לחיים שלנו. ויש משהו בתורה ומצוות שבאמת מכלל ככה את הכל.